שלום לכל הלומדים, אנחנו היום נעסוק בשיעור, בסוגיה של מעמד הר סיני, מה יסודות הדת שקשורים ונובעים, יוצאים ממעמד הר סיני. עם ישראל יוצא ממצרים מתוך תודעה שבסוף הוא יגיע להר סיני, אומר הקדוש ברוך הוא למשה כבר במעמד הסנה, בוציאך את העם ממצרים תעבדון את האלוקים על ההר הזה, ומשה רבנו בכל תהליך עשרת המכות מדבר על שלח עמי ויעבדוני, יש עבודה, תעבדון, ובאמת מה העניין התעבדון הזה? אז בפשטות עבודת הקורבנות שהייתה בסיני, קבלת הברית, קבלת המצוות, באמת ככה פותחת הפרשייה הזאת, אומרת התורה, משה עלה אל האלוהים ויקרא אליו השם מן ההר למור, כותומר לבית יעקב ותגד לבני ישראל, אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים, ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי, ועתיים שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי, ויתן לי סגולה מכל העמים, כלי כל הארץ. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אלה הדברים שתדבר בני ישראל. אז יש פה את הברית, קבלו את המצוות, תהפכו להיות גוי קדוש, משה מעביר את זה לזקני העם, ויהנו כל העם יחדיו ואמרו כל אשר דיבר השם נעשה, ולכאורה מפה היינו מצפים, שיהיה את מה שכתוב בהמשך בפרשת משפטים, שזה פרשת הברית, הקרבת הקורבנות, זריקת הדם על העם, וכו' וכו'. אבל פה קורית איזושהי תפנית, אומרת התורה, ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך באב וענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם. ובעקבות זה, וקידשתם היום ומחר, וכיבסו סמלותם, מה המטרה של ההתגלות הזאת? מה המטרה של הקדוש ברוך הוא התגלה לעיני כל העם על הר סיני? במיוחד שאנחנו מוצאים שעם ישראל לא היו מסוגלים לעמוד במעמד הזה, כמו שאומרת התורה בהמשך, ויאמרו אל משה, לפני כן וירא וינועו ויעמדו מרחוק, ויאמרו אל משה, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל לדבר עמנו אלוהים פן נמות, אל תיראו, כי בעבור נסות אתכם בא אלוהים, בעבור תהיה יראתו על פניכם. צריך להבין את המשפטים הללו. מה הייתה המטרה של ההתגלות בסיני לכל העם, להעלות את כל העם למדרגת נבואה? גם בפרשת ויתחנן, אנחנו רוצים שהתוצאות של המעמד היו קשות. אומרת התורה, שבתקרבון אליי כל אשר שפתכם וזקניכם, ותאמרו, הנראינו השם אלוהינו את כבודו, ואת גודלו ואת קולו שמענו מתוך האש, היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם וחי, ואתה למה לנו נמות? כי תוכננו אש הגדולה הזאת. ואז הוא אומר לו, קרב אתה ושמע. ואל תדבר אלינו. ואז נאמר עליהם, היטיבו כל אשר דיברו. ואתה פה עמוד עמדי, ודברה אליך את כל המצווה והחוקים, המשפטים, אשר תלמדם. אז אם זאת, בסדר שלו, לשם הולכים, שמשה רבנו הולך ללמד את התורה לכל ישראל, בשביל מה היה צריך את המעמד הזה, שם סולו היה מסוגל לעמוד בו? אומר רבי יהודה הלוי, בספר הכוזרי, רבי יהודה הלוי כבר יחסית בפתיחת הספר בסעיף ו', כשיש את הוויכוח של המלך עם החכם המוסלמי, אז הוא תוקף אותו על סוגיית הנבואה, ואומר, שמע, אדם שלא פגש נבואה, ולא יודע מה זאת נבואה, ואתה טוען שהאלוה התגלה לאדם ודיבר איתו ונתן לו תורה, הדבר הזה הוא נשמע רחוק מן השכל, ולכן הוא צריך הוכחות מאוד גדולות, ואתה לא הבאת לי את ההוכחות הללו. הדבר הזה חוזר אחר כך שוב, כשהוא מדבר עם החבר. והוא אומר לו את המשפטים הבאים בסעיף סמכת, אמר הכוזרי, וכולי, כיצד קנתה שביטה בנפשותיכם, או קנה שביטה בנפשותיכם, הדבר הגדול הזה, שבורא הגופים והרוחות והנפשות, השכלים, המלאכים, המרומם המקודש ונעלה מכל השגת השכל, כל שכן השגת החושים, דבק בבריאה נבזה ומגונה בחומר שלה. איך יכול להיות שהאלוה דבק, מדבר, פונה לבני אדם, צווה אותם? זה נראה רחוק מן השכל. אז האמת שבסעיף סמכתת, החבר בסך הכל רוצה להראות שזה לא רחוק מן השכל. זה דבר שהוא אפשרי בשכל, אבל הוא לא מוכריח את הנבואה. איפה מגיעה הוכחת הנבואה? וזה בסעיף פייזיין. אמר החבר, שאף על פי שאחרי הניסים האלה, העם האמינו לדברי משה עליו השלום, נשאר ספק בנפשותם, כיצד ייתכן שיפנה האלוהים בדיבור אל בשר ודם? כדי שראשית התורה לא תהיה בדעתו מחשבתו של בן אדם, בלבוי השראה וחיזוק מאלוהים. כלומר, התפיסה הראשונית שלהם הייתה,
שלפעמים יש מצב שאדם מגיע לאיזושהי הבנה מסוימת כוח דעתו, ואז הוא מקבל איזושהי השראה שמכוונת אותו לאיזשהו משהו של איזשהו דבר אמת. אבל להגיד שהאלוה מתגלה ומדבר על בני אדם ומצווה אותם, לא מאמינים. לא מאמינים. כי חשבו שלא סביר שמי שאינו בשר ודם יפנה בדיבור, שהרי הפניית הדיבור, הפניה בדיבור גשמית. האלוהים רצה להסיר ספק זה שלהם, וציווה אותם לקבל על עצמם טהרה פנימית וחיצונית לשמיעת דברי האלוהים. כן, רבי יהודה הלוי, עוד נחזור לדברים שהוא כותב כאן, אבל מה אומר רבי יהודה הלוי? אומר רבי יהודה הלוי, מטרת מעמד הר סיני הייתה לבסס את האמונה בעיקר השישי. האמונה שיש דבר כזה נבואה. יש דבר כזה שהאלוה, הבורא בעצמו, מגיע למצב שהוא מדבר עם בני אדם. והאדם יכול להגיע למצב שהוא שומע את דבר האלוהים. לא כמו שהפילוסוף בתחילת הספר אומר ש... אדם שעשה את כל ההכנות ואת כל הידיעות ואת כל התיקונים המידותיים וכן הלאה, זוכה לאיזשהו שער רוח, לאיזושהי השגה מהשכל הפועל, מהמלאך הכי תחתון שקיים בעולם המלאכים. אבל לא, מדובר פה על דבר השם, מדובר פה על פנייה מאת האלוה. זאת הייתה המטרה של מעמד הר סיני, אומר רבי דלוי, לשבור את החוסר אמונה של עם ישראל בנבואה. גם רבי אברהם בן עזרא הולך בכיוון הזה, והוא מבסס את זה מכוח התרבות שעם ישראל היה נתון בו. הוא אומר, דע כי המצרים והודו הם מבני חם. כלומר, שניהם באים מאותו גזע. ואלה סומכים על אלה. יש קשרים תרבותיים, אמוניים, אליליים ביניהם. וחכמי ההודו, כלומר, אם אתה רוצה לדעת מה היה במצרים לפני 3,500 שנה, תסתכל על הודו של היום ותדע מה המצב היה במצרים לפני 3,500 שנה. וחכמי הודו נותנים ראיות כפי מחשבתם, כי לא ייתכן שידבר השם עם האדם וחי. כמובן שהוא משתמש פה במשפט שחזל אומרים, שעם ישראל אומרים בפרשת ויתחנן. וישראל היו במצרים, והיו בהם אנשים על הדעת האמונה הזאת, והייתה נבואת משה בספק אצלם. אומר רבי אברהם בן עזרא, שעם ישראל שחי במצרים והיה בתרבות המצרית, ספג לתוכו את הספקות הללו, את התפיסות הללו, שהם לא יכול להיות שיש באמת נבואה שבאה מאת בורא עולם. ולכן היה להם ספק, כשמשה רבנו מגיע ואומר שהוא נביא, היה להם ספק. שואל רבי אברהם בן עזרא, הרי כתוב כבר בקריאת ים סוף, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. אז כבר האמינו, עשה להם ניסים, עשה להם מפתים, קרא להם תאם, האמינו בשביל צריך מעמד הר סיני. אז מתרץ רבי אברהם בן עזרא, כי כתוב וירא ישראל את היד הגדולה, ולא כל ישראל. אפילו אם היה כתוב כל ישראל, ידבר על הרוב, כמשפט הלשון. אז בעצם מה אומר רבי אברהם בן עזרא? חלק מעם ישראל האמין בקריאת ים סוף, אבל כדי שכולם יאמינו, היה צריך את מעמד הר סיני. וזה הטעם, הנה אנוכי בא אליך באב וענן, בעבור ישמע עם בדברי עמך. כלומר, שהם יחוו ביחד איתך את הנבואה, ועל ידי זה הם ישיגו שבאמת יש דבר כזה נבואה. ישמעו את דבר השם בעצמם. ועכשיו אפשר להבין שזה גם, זה הרעיון הזה, הפסוק בפרשת ויתחנן. מה כתוב בפסוק? היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם וחי. עכשיו האמת שהיה אפשר להגיד למלא רבי אברהם בן עזרא, שהדגש פה זה המילה וחי. האמינו שאפשר להגיע לנבואה, אבל הם לא האמינו שהאדם מסוגל להמשיך לחיות אחרי הנבואה, במיוחד אדם פשוט, כן? זה שאנשים פשוטים הגיעו לנבואה ונשארו חיים, זה... ואף על פי כן, ואתה למה נמות? זה בפשט של הפסוק. אבל רבי אברהם בן עזרא לא מפרש ככה. הוא מפרש שהנקודה המרכזית כי ידבר. היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם. עד עכשיו לא האמנו בזה. עכשיו אנחנו מאמינים בזה. כך אומר רבי אברהם בן עזרא, ולכאורה הוא ממשיך את הקו שראינו גם בספר הכוזרי. הרמב"ן לא מוכן לקבל את הפרשנות הזאת. הוא אומר כך, הרמב"ן זה בדרשתו לתורת השם תמימה, וגם בפירוש שלו לפרשת יתרו. בתורת השם תמימה הוא כותב כך, הנבואה הייתה בספק אצל האומות, שרם מקצתם חושבים שהשמש הוא בורא העולם, כמו שפירשתי, אבל לא אצל זרע אברהם אבינו עליו השלום. הרי אברהם, יצחק ויעקב, 2.5-3 דורות לפני כן, היו נביאים. איך יכול להיות שעם ישראל לא האמין בנבואה? בתוך מצרים, מרים הייתה נביאה, אהרון היה נביא. איך אפשר להגיד שעם ישראל כפר בנבואה? אי אפשר להגיד את זה. הוא אומר משפט עוד יותר חריף אצל, בפרשת יתרו. ואיננו נכון, כי זרע אברהם לא הסתפקו בנבואה, כי האמינו בה מאבותם. ואחרי,
לא היה ספק של נבואה. אז מה היה הספק? אומר הרמב"ן, וזה שנאמר במשה רבנו עליו השלום, והן לא יאמינו לי ולא ישמעו לקולי, כי יאמרו לא נראה אליך השם, לא יכחישו כי רק אליו לא נראה. כשמשה רבנו מעורר את הספק, מדבר על הספק של עם ישראל בסנה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא שם במעמד, שעם ישראל ישמעו בקולו, מי אמר שאני נביא? זה שיש נבואה, לא חולקים על זה, בעצמם נביא, אבל שאני נביא, מי אמר שאני נביא? וגם זה אומר הרמב"ן, לא היה צריך לשבת את מעמד הר סיני. אחר שבאו הניסים הגדולים הקיימים על ידיו, נתאמתה גם הנבואה שלו, כמו שכתוב, והאמינו בה שם, משה עבדו אומר הרמב"ן, ברגע שנביא עושה ניסים, והניסים מתקיימים על ידו, אז אנחנו גם יודעים שהוא נביא. אז גם הנבואה שלו התאמתה, כמו שכתוב שברו להם אומר משה רבנו, מה זה בידך? נותן לו אותות, ואחר כך הם רואים עוד ועוד ניסים, הם רואים שנקרא להם הים, זהו, והאמינו בה שם, משה עבדו, ולכן, גם האמונה במשה לא הייתה צריכה את מעמד הר סיני. אז לפי הרמב"ן, בעצם אנחנו רואים כמה נקודות. אומר הרמב"ן, קודם כל, עם ישראל האמין בנבואה, לא צריך בשביל זה את מעמד הר סיני, וזו שאלה גדולה, גם הרבי דלוי וגם הרבי אברהם בן עזרא, באמת היו נביאים בעם ישראל, מה צריך מעמד הר סיני? הם כופרים בנבואה? קשה להגיד את זה. זו שאלה אחת. אבל השאלה השנייה, היא שלא הזכרנו אותה, הוא אומר, כמו שבשירת הים, בקריאת ים סוף, לא כתוב היר כל ישראל, כתוב היר ישראל, גם על מעמד הר סיני כתוב, בעבור שמע העם בדברי עמך, וגם בך אמינו לעולם, לא כתוב כל העם, כתוב העם. אז לכן הדקדוק הזה של רבי אברהם בן עזרא, הוא לא הנקודה. ברור שעם ישראל האמין ומשה רבנו כבר בקריאת ים סוף. למה? פה הנקודה השלישית, כי לדעת הרמב"ן, ברגע שנביא עושה ניסים, זה כבר מאמת לו את הנבואה. ולכן, אומר הרמב"ן, לא צריך בשביל זה את מעמד הר סיני. אז בשביל מה צריך את מעמד הר סיני? לפני שנראה את הרמב"ן, נראה את הרמב"ם. הרמב"ם הולך באמת לכיוון אחר. הוא לא מקבל את היסוד לכאורה, שהוא לא נוגע בנקודה הזאת שעם ישראל לא האמין בנבואה. לא זאת הייתה הנקודה. העיקר השישי מ-13 עיקרי הדת של הרמב״ם, עם ישראל האמינו. אומר הרמב״ם בהלכות יסודי התורה בפרק ח', משה רבנו לא האמינו בו ישראל מפני האותות שעשה. הרמב״ם חולק על הרמב״ם בנקודה הזאת, ואומר הרמב״ם שנביא שעושה ניסים, זה לא מוכיח שהוא נביא. למה? שהמאמין על פי האותות יש בליבו דופי, שאפשר שיעשה האות בלט או כישוף. אז בעצם אומר הרמב״ם בהמשך, הרמב״ם, סליחה, בהמשך, כשכתוב והאמינו באשר משה עבדו, זה אומר שהם האמינו שהוא נביא, כמו שנביא בא ועושה לנו אותות, אבל אמונה שיש בדופי. מה זה אמונה שיש בדופי? אנחנו מאמינים בך, אבל כל עוד שאין איזשהו משהו שמתעורר, איזשהו ספק שמתעורר, אותו ספק, אנחנו נחזור חזרה לא להאמין בך. למה? כי זה לא הוכחה שאתה נביא, זה הוכחה שאתה קורא את הים, זה הוכחה שאתה עושה ניסים. וחוץ מזה, מי אמר שזה באמת ניסים? אולי בלט, כישוף? זה אומר שאתה נביא? זה לא אומר שאתה נביא. אנחנו מאמינים בנבואה, מאמינים שאתה נביא. ניסים לא מוכרחים שאתה נביא. אז אומר הרמב״ם, אנחנו הולכים אחריך, אבל מי אתה אחר כך יכול להיות שיש אשם בקרבנו ממים, ולא יאמינו במשה רבנו. שזה היה צריך את מעמד הר סיני. במה יאמינו בו? במעמד הר סיני שאיננו ראו ולא זר, ואוזנינו שמעו ולא אחר, האש והקולות והלפידים, והוא ניגש אל הערפל, והכל מדבר אליו, ואנו שומעים, משה, משה, אלך, אמור להם כך וכך. שנאמר, הנה אנוכי בא אליך בהבנן, בעבור שמעם בדברי עמך, וגם בך האמינו לעולם. מכלל שקודם דבר זה לא האמינו בו נאמנות שהיא עומדת לעולם, אלא נאמנות שיש אחריה הרהור ומחשבה. כלומר, בקריאת ים סוף מאמינים בך, אבל הרהור, אמונה שיש בה הרהור. במעמד הר סיני היה אמונה לעולם, כלומר מוחלטת, בלי הרהור, אי אפשר להעריך על זה. למה? כי כולם, הם והוא, עדים על נבואתו שהיא אמת. כלומר, בניגוד עשיית ניסים, שמוכיח שאולי אתה עושה ניסים, אבל זה לא מוכיח שאתה נביא. כשכולנו חווינו אותך נביא, שאנחנו שומעים את השם מדבר אליך, וזה היה המבנה של המעמד, אומר הרמב"ם, ממילא אנחנו עכשיו יודעים שאתה נביא. יש אימות מוחלט לנבואה. מה ההשלכה שיש לזה? אומר הרמב"ם, עכשיו כל נביא שיעמוד אחר משה רבנו, ויעשה אותות, אנחנו לא מאמינים לו בגלל האותות. אנחנו מאמינים לו בגלל שמשה רבנו אמר לנו בתורה, להאמין לנביא שעושה אותות, והאותות מצליחים. ולכן אנחנו הולכים אחריו. אנחנו הולכים אליו גם משה רבנו. ולכן, אם הוא ינסה להכחיש את נבואתו של משה, לא נקשיב לו. כי כל היסוד שאנחנו שומעים לך, זה בגלל שמשה רבנו אמר לנו להקשיב לך. הוא התאמתה נבואתו, אנחנו חווינו בעצמנו את הנבואה שלו. אתה לא התאמתה נבואתך. זה לפי הרמב״ם. שהמטרה של המעמד הר סיני,
הוא העיקר התשיעי. העיקר התשיעי שהתורה לא תשתנה. תורת משה רבנו לא תשתנה ולא תתחלף. אם יבוא נביא וינסה לשנות משהו מן התורה, או לשנות לגמרי את התורה, או לבטל את התורה, לא נקשיב לו. למה? תעשה לנו מעמד הר סיני. וככה הרמב"ם מסביר בגר התימן את מה שכתוב בפסוק בשיר השירים, שובי שובי השולמית, שאומרים אומות העולם לעם ישראל, בואי תלכי אחרינו. אז היא אומרת להם, מה תחזו בשרמונית כמכונת המחניים? הנביא שלכם עשה לכם מחניים, לקח את כל האומה ושם אותה מול מחנה שכינה? לא, כשתגיעו לשלב הזה נדבר. זה בעצם המטרה של מעמד הר סיני. ואומר הרמב"ם, ויש לו דיוק יפה, שזה המטרה של המעמד, כתוב מפורש בפסוק. הנה אנוכי בא אליך באה וענן, בעבור ישמע בדברי עמך, הם מאמינים בנבואה. אבל זה שאתה תהיה במצב של נביא מוחלט, של עימות נבואה כזה שאף אחד לא יוכל להרע אחריך, וגם בך יאמינו לעולם, זה הנקודה, לעולם, לכל העולמות, התורה היא נצחית, העיקר התשיב. זה שיטת הרמב״ם. כלומר, אם רבי אברהם בן עזרא לקח את הפסוק של... אתה, איך הוא אמר שם? היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם וחי, וזה המטרה של המעמד, לדעת הרמב״ם, וגם בך יאמינו לעולם. קרוב, אבל שונה, יש לנו את רבי יוסף אלבו בספר העיקרים. רבי יוסף אלבו יוצר חלוקה מהותית בין המושג נביא ובין המושג שליח. שליח זה מישהו שנשלח לתת תורה. זה אומר שכל חייו, כל דבר שהוא אומר, כל דבר שהוא מלמד, זה דבר השם. נביא, זה אומר שעכשיו כשהוא מתנבא, הוא אומר לך שהוא מתנבא, אתה מבין שזה דבר השם. אבל מי אמר שמחר בבוקר הוא עדיין נביא? מי אמר שמחר בבוקר הוא לא כופר? מי אמר שהוא לא מעכשיו מחליט להגיד לנו כל מיני שטויות, או כל מיני אבלים, או כל מיני דברים שהוא ממציא מעצמו? הרי נביא יש לו חופש בחירה. אומר רבי יוסף אלבו, ההבדל בין נביא לשליח, כי הנביא, עימות נבואתו הוא באגדת העתידות, כי לא יפול דבר מכל דבריו ארצה, ואם בעשיית אותות ומופתים, מצווה לשמוע אליו כל עוד לא ימצא שקר בדבריו, כי אפשר שהנביא יהיה נביא אמת, ויחזר בשום פעם בבחירת עצמו, ולא מצד הנבואה. חנניה בן עזור היה נביא אמת, ואחר כך דיבר נבואות שקר. אז נביא, אני לא יודע שמחר בבוקר זה שעכשיו עשה לי אותות ומופתים, אני יודע שעכשיו הוא נביא. למה מחר אני מקשיב לו? מכוח החזקה, כל עוד שלא הוכח שהוא הפך להיות נביא שקר. ככה אי אפשר לתת תורה, ככה אפשר לתת תורות שעה. וזה תמצא, שאמר, אבל השליח, קפצתי, אבל השליח, הוא אשר הוא השליח לנתן תורה על ידו, אי אפשר שיחזה בשום פנים, הוא חייב להיות עימות כזה, שכל מה שהוא יגיד במשך חייו, הוא יגיד שזה דבר השם, אנחנו נדע שזה דבר השם. ולכן, ולזה תמצא שאמר השם למשה בעת מתן תורה, הנה אנוכי בא אליך באה וענן בעבור ישמעה בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. מה זה לעולם? לעולם זה לכל חייך. שכל מה שאתה תגיד הם ידעו שזה תורה מן השמיים, שזה דבר השם. כלומר, אני רוצה לאמת להם מציאות הנבואה עצמה, עימות עצמי, וגם לאמת להם שאתה שלוח מאיתי, לתת תורה על ידך. וזה בשהם עצמם ישיגו מעלת הנבואה, וזה יתאמת להם מציאות הנבואה עצמה, ועוד שישמעו אותי מדבר עםך שאני רוצה לתת תורה על ידך. מה כתוב שם? לך אמור להם, שובו לכם לעולכם, אתה פה עומד עמדי, ואדברה אליך את התורה ואת כל התורה, המצווה והחוקים והמשפטים אשר תלמדם ועשו בארץ. עם ישראל שומע שהקדוש ברוך הוא הולך לשלוח אותו עכשיו, שכל מה שהוא ילך להגיד, אז זה דבר השם, הוא הולך ללמד אתכם תורה. יותר מזה, אנחנו מוצאים בפרשת ויתחנן, שעם ישראל אומרים למשה רבנו, דבר אתה עמנו ונשמע. כן, לך, תשמע מה השם אומר, אנחנו כבר לא מסוגלים לשמוע בעצמנו, אתה תהיה השליח ותעביר אלינו. אז בעצם גם מצד עם ישראל, גם מצד הקדוש ברוך הוא, המטרה של המעמד היה ליצור סיטואציה, ליצור מצב שמשה רבנו לא סתם נביא. משה רבנו הוא שליח, הוא שליח לתת תורה, ולכן כל מה שהוא יגיד שזה דבר השם, אנחנו יודעים בוודאות זה דבר השם, כי שמענו את השם שולח אותו, הוא נתן לו גושפנקה, שכל מה שהוא יגיד עד סוף חייו, הקדוש הוא אומר, זה הדברים שלי. לכן היה אנישה מאוד מאוד קשה, כלפי כוח שאמר, שמשה רבנו אומר דברים מליבו, כי היה לנו מעמד הסיני, אז האנישה הייתה מאוד קשה, זה היה כל מטרת המעמד. לפי רבי יוסף אלבו, העיקר המרכזי שמתבסס, שמעמד הסיני בא לבסס אותו, זה העיקר השמיני, שהתורה כולה מן השמיים, שכל מה שמשה רבנו אמר כולו מן השמיים. אז אם לפי הרמב״ם, הביסוס של מעמד הסיני זה העיקר התשיעי, שהתורה לא תשתנה לעולם ועד, כן?
הוא לוקח את המילה לעולם, הכוונה לכל התקופות. אצל רבי יוסף אלבו, הנקודה של המילה לעולם, זה לתקופתו, כלומר לעולם, הכוונה כל ימי חייו של משה רבנו, שכל הדברים שהוא אומר, זה דבר השם. זאת הייתה הנקודה הכי מרכזית, לפי רבי יוסף אלבו, הכותרת של מעמד הר סיני, זה הפסוק, לכם עולם שבו לכם ועולכם, ואתה פה עמוד עמדי. זה הכותרת. הרמב"ן, אנחנו נשארנו בעצם בקושייה. למה? כי הרמב"ן לא מקבל את הרמב"ם. ולדעתו, כל נביא שעושה ניסים, זו הוכחה מוחלטת שהוא נביא אמת. אז אם כל נביא שעושה ניסים הוא נביא אמת, ומשה רבנו עשה ניסים, ובגלל זה אנחנו הולכים אחריו בצורה מוחלטת, והאמינו באשר משה עבדו, זה לא אמונה שיש בדופי לדעת הרמב"ן. אז הוא חולק על רבי אברהם בן עזרא שמדבר רק על חלק מהעם, והוא חולק על הרמב"ם שזה אמונה שיש בדופי. אז אם כן, יש פה בעיה עכשיו. מה הבעיה? הרי כל נביא שמחר בבוקר יעשה לנו נס, יוכל למחוק את נבואת משה רבנו. אומר הרמב"ן, זאת הייתה מטרת מעמד הר סיני. אבל איך עושים את זה? אומר הרמב"ן, מקום מספר 10. מה נכון בעיניי? שאמר, אני בא אליך באה וענן, שתיגש אתה אל ערפל בעבור ישמע העם, וגם בך יאמינו לנצח בכל הדורות, ואם יקום בקרבם לביא חולם חלום כנגד דבריך, וכחשו מיד איך הרגמוס הניסים, שכבר ראו בעיניהם, ושמעו באוזניהם שהגעת למעלה העליונה בנבואה. אומר, וזה הוא ממשיך, והתברר להם ממך מה שכתוב, אם יהיה נביאכם השם, אמר אליו ותוודא, בחלום אדבר בו, לכן עבדי משה בכל ביתי נאמן, ופה אל פה אדבר בו. אומר הרמב"ן, המטרה של מעמד הר סיני, זה לא להוכיח שיש נבואה, עם ישראל מאמינים. ולא להוכיח שמשה רבנו נביא, כי בשביל זה מספיק ניסים. אלא להפוך את משה רבנו למעלה מכל הנביאים. איך? מכוח מה? הרי גם נביא שעושה ניסים לדעת הרמב"ן, הוא בוודאי נביא אמת. הוא לא מקבל את מה שראינו ברמב"ם וברבי יוסף אלבו. אומר הרמב"ן נכון. אבל, כדי ששאר הנביאים לא יכחישו את נבואתו של משה, אז מטרת המעמד הייתה שעם ישראל ישיגו את מעלת נבואת משה, שהיא למעלה מכל הנביאים, באופן הנבואה שלו. אופן הנבואה שלו, שזה פה אל פה אדבר בו, במראה ולא בחידות, תמונת השם יביט, הנבואה, המדרגה הזאת של ההשגה של משה רבנו, עם ישראל השיג אותה במעמד הר סיני. וזה בעצם יצר מצב שלכן התורה לא תוכל להשתנות. אם כן, לדעת הרמב"ן, העיקר שמתבסס במעמד הר סיני, הוא העיקר השביעי שהרמב"ם מביא מ-13 העיקרים. כלומר, נבואת משה רבנו שהיא למעלה מכל הנביאים, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, אשר ידוע השם פנים לפנים. והרמב"ן מדייק בפסוק, בפרשת יתרו, בעבור ישמע העם בדברי עמך. מה זה עמך? הוא אומר עמך, הכוונה במדרגה שלך. וכך כותב הספורנו, בעבור ישמע העם וגם בך יאמינו לעולם, יאמינו באפשרות נבואתך שתהיה פנים אל פנים. כי אמנם מדבר עמהם פנים בפנים, בלתי שום חלום, כי אומרו פנים בפנים דיבר השם עמכם. כלומר, אומר רבי אספורנו, המעמד הסיני היא המעמד חד פעמי, שבו כל ישראל חווה את מדרגת נבואתו של משה רבנו, פנים בפנים דיבר השם עמכם, כאשר ידבר איש על רעהו. למה? כדי להראות להם מה זאת נבואת משה, שהיא למעלה מכל הנביאים. זה מה שהם השיגו במעמד הסיני, זאת הייתה מטרת המעמד. גם הרן, בדרשות שלו, בדרוש החמישי, כותב את היסוד הזה, שעם ישראל הגיע למעלה הגדולה של משה רבנו, כמו שראית השם יתברך על אדון הנביאים במראה ולא בחידות, ואם היות שלא יהיו כל ישראל שלמי החוכמה והמידות, השיגו אתה כל ישראל, זאת ההשגה לקיום התורה. ושנדע שמשה רבנו למעלה מכל הנביאים. אז אם כן, יש לנו פה את הספורנו, את הרמב"ן ואת הר"ן, שהולכים על כיוון שלישי, שמטרת מעמד הר סיני היה עיקר השביעי. אז יצא לנו עד כאן, למעשה, הרמב"ן אומר שעיקר מטרת מעמד הר סיני זה הכרת נבואת, מדרגת נבואת משה רבנו. ורבי יוסף אלבו, העיקר זה בעצם שמשה רבנו כל דבריו זה דבר השם, ולכן תורה מן השמיים, העיקר השמיני. והרמב"ם אומר שהעיקר זה העיקר התשיעי, שהתורה לא תשתנה, וזה זה שהתאמתה נבואתו של משה רבנו אימות עצמי, לעומת שאר הנביאים, שזה לא אימות עצמי. ועכשיו אנחנו רוצים לחזור לרבי דהלוי, כי ראינו ש... הרבי דלוי ורבי אברהם בן עזרא באו ואמרו, תשמע, עם ישראל לא האמין בנבואה. הדבר הזה היה קשה. עם ישראל לא האמין בנבואה. חוץ מזה, כתוב, האמינו בהשם ומשה עבדו שאלנו, לא כל ישראל, קשה להגיד את זה. מה אומר רבי דלוי? רבי דלוי לא אמר את מה שאמר רבי אברהם בן עזרא. מה אמר רבי דלוי? אנחנו נחזור
הדברים שהוא אמר בסעיף פיזן, הוא אמר כך, ואף על פי שאחרי הניסים האלה העם האמינו לדברי משה. כלומר, לא כתוב חלק מהעם ולא כל העם. לא כתב האמינו למשה, אבל לא האמינו לו בלב שלם, אלא אמונה שיש בדופי. האמינו לדברי משה. נשאר ספק בלב שותם, כיצד ייתכן שיפנה האלוהים בדיבור על בשר ודם? לא ברור המשפט הזה. האמינו או לא האמינו? אם לא מאמינים בכלל שיש נבואה, אז מה זה האמינו לדברי משה? כדי להבין את זה, ולהבין בעצם את העומק של רבי יהודה הלוי, יש פה דברים מאוד מאוד עמוקים שרבי יהודה הלוי כותב, נפתח קודם כל בהבנה נוספת, מנקודה נוספת שכתובה ברבי יוסף אלבו בספר העיקרים. אומר רבי יוסף אלבו במקום מספר 9, א' י' ח'. לא, סליחה. כן. במקום מספר 12. אומר כך. הנביא שייתן אות על היותו נביא, בראייה שהוא ילך על המים, או שיבקע את הנהר לעבור בו, או שילך במואש ולא יחווה, או שירפא את החולים או את המצורעים, כן, הוא נותן את הדוגמאות של אותו האיש מהנוצרים. הנה זאת אות שהוא איש שראוי שיעשו על ידי ניסים. אותות ומופתים, אפילו אם זה מופתי אמת. בא בן אדם קורא עליך את הים. מה הראיה? הראיה שהוא יודע לקרוא את הים. הראיה שהוא יודע לעשות ניסים. הראיה שיכול שהוא בעל תפילה גדול והקדוש ברוך הוא שומע את תפילתו. האם זה אומר שהוא נביא? מה זה קשור? האם רבי חנן בן דוסא היה נביא? לא, אבל הוא עושה ניסים. האם רבי פנחס בן יאיר הוא נביא? לא, אבל הוא יודע לקרוא את הנהר. מה זה קשור אחד לשני? אז זה אות שהוא ראוי שיעשו ילדו ניסים, אותות ומופתים, אבל זה אין זה עימות עצמי לנבואה, כי כבר ימצאו אותות ומופתים נעשים על ידי בלט וכישוף, או נעשים על ידי צדיקים שאינם נביאים. ולזה תמצא את כל האותות והמופתים שעשה משה קודם מתן תורה, היו אותות עד שראוי שיעשו על ידו, אותות ומופתים בלבד, לא לקבל תורה על ידו. ולכן, ולדבר זה בלבד הייתה אמנת ישראל בו, על כן היו מתנהגים על פיו. והאמינו בהשם ומשה עבדו. מה האמינו? האמינו שאנחנו נלך אחריך. אתה מעניק חבל על הזמן. למה? שווה ללך את אחריך. אתה עושה ניסים, אתה קורא לנו את הים, אתה מביא לנו מן, אתה נותן לנו בער, וואלה, שווה ללך את אחריך. אתה מתגבר על פרו, אבל האם זה אומר שאתה נביא? מה זה קשור עד השני? אנחנו ראינו שאתה מסוגל לעשות ניסים, ולכן אנחנו נלך אחריך. יותר מזה. שאנחנו חוזרים רבי יהודה הלוי. אז קודם כל, הבנו מה אומר רבי יהודה הלוי. האמינו על דברי משה, כלומר, שיוצאים ממצרים. למה לצאת ממצרים? כי שווה לצאת אותך ממצרים. נבואה? אנחנו מאמינים במשהו מסוים שיש, ואנחנו לא מאמינים במשהו אחר. מה זה המשהו המסוים שיש? אומר רבי יהודה הלוי. אומר, תשמע, אנחנו מאמינים ש... מה זה תורה שקיימת? הוא אומר... שראשית התורה לא תהיה בדעתו מחשבתו של בן אדם בליווי השראה וחיזוק מאלוהים. מה הכוונה? אז הוא ממשיך הלאה שבהתחלה מה שהם חשבו שהנבואה כמו שחושבים הפילוסופים מנפש למחשבותיה תיאורות הדבקה בשכל הפועל כבר אורך הקודש או גבריאל מקבלת השראה. כלומר אדם נמצא באיזשהו ריכוז פנימי, נמצא במצב שהוא יש לו מידות מתוקנות, יש לו דעות נכונות והוא כל כולו עסוק בדינים שהעניינים הללו מובילים אותו לאיזושהי השראה שנותנת לו איזושהי השגה מסוימת. איזושהי השגת אמת. זאת נבואה שעם ישראל היה מוכן לקבל שקיימת. אומר רבי יהודה הלוי. מה זאת אומרת? זאת אומרת שכל התפיסה היא שמשה רבנו היה לו איזושהי מחשבה אמיתית. צריך להוציא את עם ישראל ממצרים. יכול להיות שצריך לעשות קורבן פסח. כל מיני דברים מסוג הזה. אבל התפיסה הייתה שזה מתחיל ממשה. ואז הוא מקבל איזושהי השראה שנותנת לו שהשגה שזה הדבר הנכון לעשות. אבל לא שיש ציווי אלוקי. לא שיש דיבור מאת האלוה שנותן תורה. זה לא קיים. עכשיו, נוסיף על זה. לא רק שזה לא קיים, לא רק שעם ישראל לא האמין, זה באמת לא היה קיים. לא היה דבר כזה. גם האבות לא היו במקום הזה. וכך כותב הרמב״ם במורה נבוכים ב' למתת. התה כתוב בספרי הנבואה והמופיע במסורת. הוא שאף מכל הנביאים שקדמו, שאף אחד מכל הנביאים שקדמו למשה רבנו, כגון האבות ושם ועבר ונוח ומתושלח וחנוך, לא אמר מעולם אל קבוצה של אנשים, האל שלחני אליכם וציווה אני לומר לך כך וכך, ועשה עליכם לעשות כך, וציווה עליכם לעשות כך. לא כתוב בתורה ולא המסורת האמיתית מעידים על דבר כזה.
אלא אל הללו באה רק התגלות מאת האל, כפי שהסברנו. מי שגבר עליו אותו השפע כגון אברהם, אסף את האנשים וקרא להם מתוך הלימוד וההדרכה אל האמת שהשיג. השיג איזושהי השגת אמת. מתוך השגת אמת הזאת הוא הולך ומלמד את האנשים. יכול לצוות עליהם? לא. כי הוא לא הגיע למקום הזה של לשמוע ציווי אלוקי. הוא השיג השגה. אומר הרמב״ם, כן היה אברהם מלמד את האנשים, מבאר להם בראיות עיוניות שיש לעולם אלוה אחד, ושהוא ברא את כל זולתו, ושאין ראוי לעבוד אותה, את אותם התמונות, ולא דבר מן הנבראים, והיה קוראת את האנשים ברית על זאת, ומושך אותם בנאומים יפים, מעשים טובים כלפיהם, הכל זה נפלא, אבל אין פה ציווי, אין פה ציווי של נביא. ומעולם לא אמר האל שלחני אליכם וציווני ואסר עליי. גם כאשר נצטווה על המילה, הוא ובניו ובני ביתו, מל אותם ולא קרא את האנשים אל זאת בצורה של קריאה נבואית. אז מה זה מה שכתוב? כי ידעתי למען אשר יצווה את בניו, אומר הרמב״ם יצווה מלשון, הוא יצווה. זה צוואה של אבא לבנים. אבל אין פה ציווי אלוקי. למה? כי זה השגה שהוא השיג. זאת הנבואה שעם ישראל הכיר במצרים, כי זאת הנבואה שהייתה עד אותה תקופה. הנבואה שהייתה עד אותה תקופה, הייתה נבואה שהאדם השיג איזושהי השגה, מכוח הצדיקות שלו, מתוך הריכוז שלו, מתוך הבירורי האמת שלו, זכה לאיזושהי השראה של איזושהי השגת אמת. הוא השיג שיכול להיות שעכשיו אפילו צריך קיים את המצוות הללו, מצוות אחרות, אבל זה הסדר האלוקי, אז ראוי לעשות את זה. אבל לא קיבל ציווי מאת האלוה במובן של דיבור המצווה וגם מצווה לאחרים. במיוחד המצווה לאחרים. לכן יצחק ויעקב ולוי וקהת ואמרם היו קוראים את בני אדם בצורה כזאת. כן, אתה מוצא את החכמים, אומרים הנביאים שקדמו למשה רבנו בדינו של עבר, בדינו של מתושלח וכולי. היו רק נביאים שלימדו את האנשים, אבל לא אמרו, היה אומר השם אליי, דבר אל בני, בני פלוני. ואילו משה, יודע אתה אשר נאמר לו, ומה אמר, ואת דבר כל העם אליו, היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם בחי. היום הזה ראינו שמה, יש דבר השם, יש ציווי, זה חדש. זה לא היה עד עכשיו. משה רבנו פותח עולם חדש של נבואה, שממנו, לדעת רבי דלוי, בוודאי, זה ממשיך הלאה. זה משהו חדש של נבואה. שואל הרמב"ן את רבי אברהם בן עזרא, שואל הרמב"ן, בעצם גם את הכוזרי, עם ישראל לפני, כשהם היו במצרים, לא האמינו בנבואה? בנבואה הזאת לא. לא שהם לא האמינו, זה גם לא היה קיים בכלל. עם ישראל לא האמין בנבואה כמו שהבין רבי אברהם בן עזרא, בגלל שהם ישבו כמו הודו והמצרים, לא האמינו, היו כופרים. מה פתאום? וזה צודק הרמב"ן. רבי יהודה לוי אומר, לא שהם כפרו בנבואה, הם לא האמינו בנבואה של ציווי אלוקי, כי לא היה עד עכשיו כזה דבר. לא היה כזה דבר. ולכן, כשמשה רבנו מגיע לפרעה, הוא אומר לו, כומר השם אלוהי עברים שלח עמי ויבדוני. מה זה הדבר הזה? אין דברים כאלה. לא היה מעולם. לא היה מעולם, לא ידעתי את השם. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, ובשמי השם לא נדעתי להם. המושג הזה של שם השם כמצווה, זה דבר חדש, לא היה לפני כן. גם האבות לא היו במקום הזה. זה המושג שלח עמי ויעבדוני, פתאום יש מצוות. תעבדון את האלוקים על ההר הזה, יש ציווי מאת האלוה, זה כל היסוד של ספר הכוזרי. שזה לא שאתה עושה את הדברים מתוך ההבנה שלך, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, וואלה, אתה כזה עובד אותי בהשתדלות, יאללה, אני אתן לך כל מיני דברים. מה פתאום? אין דברים כאלה. הציווי צריך לבוא מאת האלוה. זה היסוד של כל הספר. זה היסוד של מעמד הר סיני. ובשמי השם לא נודעתי להם. אז אם כך, למה עד האבות זה לא היה? עד מתן תורה זה לא היה? למה עד משה רבנו זה לא היה? אומר רבי יהודה הלוי, בספר הכוזרי, בית נובב, הוא מדבר שם על מעלת התורה, כמה, איזה מעלה גדולה יש לה, ואז הוא ממשיך, אבל אולי בני ישראל לא הייתה התורה בעולם. גדולה מזאת, מעלת בני ישראל אינה מכוח משה, להפך, גדולת משה אינה אלא מכוחם. כל עוד שלא הייתה אומה, אז ממילא, לא היה שייך לא לתת תורה. ולא התגלות נבואית כזאת. כשהאומה הגיעה למצב שהיא התארגנה והפכה להיות כבר אומה, יוצאת ממצרים 60 ריבו, עכשיו אפשר לעלות לקומה הזאת. זאת הקומה הנבואית של משה רבנו מציף, והקומה הזאת, אני לא מדבר עכשיו על אופן נבואתו של משה רבנו שהיא יחידית, היא חריגה, אבל עצם העניין הזה שהאלוה מדבר עם בני האדם ומצווה אותם, זה נפתח אצל משה רבנו,
זה ממשיך אחר כך הלאה לכל הנביאים של עם ישראל. יותר מזה, כל עם ישראל שייכים במדרגה הזאת. כשרבי יהודה הלוי רוצה לתאר למלך את המדרגה של עם ישראל, בסעיף מ"ג במאמר א', הוא נותן דוגמה את משה רבנו. משה רבנו דוגמה לכל ישראל במובן הזה, שנפתח הפתח שאפשר לקבל את דבר השם. לא איזושהי השגה והשראה, דבר השם שמדבר אליך. ולכן, התורה אומרת, נביא מקרבך, מאחיך, כמוני, יקים לך, השם אלוהיך, אליו תשמעון. וגם, כתוב, בהקשר למעמד הר סיני, נביא יקים להם מקרב החיים כמוך, ונתתי דבר בפיו, ודיבר עליהם את כל אשר הצבנו. יש ציבורים פתאום. והיה איש אשר לא ישמע את דברי, אשר לדבר בשמי, אנוכי אדרוש מאמו. עד עכשיו זה לא היה. מכאן ועלה זה מתחיל. יש נבואות מסוג חדש. אז אתם מבינים את הפער שנוצר פה בין שלושת הפירושים הראשונים לבין רבי יהודה הלוי? לשלושת הפירושים הראשונים, מטרת מעמד הר סיני היה להבדיל את משה רבנו. משה רבנו באופי נבואתו, כמו הרמב"ן. משה רבנו במובן שכל חייו הכל זה דבר השם, רבי יוסף אלבו. משה רבנו במובן שהתורה שהוא נותן היא תורה נצחית, ולכן האימות של הנבואה שלו הוא אימות מוחלט, הרמב״ם. רבי יהודה הלוי אומר בדיוק להפך. מטרת מעמד הר סיני, וזה להראות לעם ישראל את מדרגת הנבואה שעכשיו נפתחה ושייכת בכולם, בכל האומה. כי זה מתחיל מהאומה, משה רבנו יונק מקדושת האומה. ולכן כתוב בסיום המעמד, עם ישראל אומר, שמע, בשביל מה הבאת לנו את המעמד הזה? אומר משה רבנו, כי לבעבור נעשות אתכם באלוקים, בעבור תאירתו על פניכם, אתם יכולים להגיע לשם, יש פה תהליך של התנסות, כל אחד מכם יכול להגיע לשם. כשיהושע בא ושומע על עידד ומידד שמתנבאים במחנה, הוא אומר למשה רבנו, מקנה למשה, הוא אומר, מה זה? משה רבנו גדול הנביאים, הוא הנביא היחיד, היחיד, אדוני משה כלהם. מה אמר לו משה? מי אתם כל המשם נביאים? למה? כי לא, זהו, זה לא, מעכשיו נפתח הפתח. כל אחד מעם ישראל יכול להגיע למקום הזה שהאלוה ידבר איתו, ויתן לו הוראות, ייתן לו ציוויים, והוא גם יכול לצוות אחרים, כמו שאנחנו מוצאים, הנביאים שהולכים למלאכים וכו', מצוות. אומר הרמב"ן בספר האמונה והביטחון, מקור 15, קודם מתן תורה, היו כל המראות מתעוררות מעצמן מלמעלה, לפי שלא היה כוח באותם הדורות לעלות, אלא הם, שהם מוכנים לקבל כוח השכינה. לפי שלא נצטבו בני נוח אלא על שבע מצוות, עד שבא אברהם, צבא למילה. ואף על פי שקיים אברהם אבינו כל התורה שנאמר וישמור משפטים מצוותי חוקותי ותורותי. מכל מקום גדול המצווה ועושה, מי שאינו מצווה ועושה. לפי שלא ניתנה להם התורה, לא היה בהם כוח לעלות. אברהם אבינו לא קיבל מצוות. הוא השיג השגה. ואז הוא היה עושה את זה עם כוח שאינו מצווה ועושה. לא היה לו כוח לעלות. מה זה אומר כוח לעלות? אומר הרמב"ן, אצל האבות, הם נמצאים בעולם גשמי. ועכשיו השכינה יורדת אליהם, השכינה יורדת אליהם, בהמשך הוא מסביר, נותנת להם איזשהו משהו גשמי, של איזושה, כדי שצריכו להשיג מעין מה שקיים בעולם העליון, כן? נברא איזושהי בריאה, שנבראת למענם, שישיגו את אותה השגה שצריכים להשיג, וככה זה עובד. אבל לעלות לעולם העליון, אף אחד מהם לא יכל לעלות למעלה, ולראות מה קורה למעלה, להיפגש עם הכבודה, להיפגש עם עולם המרכבה, כן? ראיתי את השם יושב על כיסא, אומר הרמב"ן, כל זה מתחיל אחרי מעמד הר סיני. כל הנביאים עכשיו פתאום יכולים, הראשון שעולה זה משה רבנו, הוא משה עלה אל האלוהים. לכן כל מדרשי חז"ל שעוסקים במה היא להיות דישה בינינו, הם לא מתחילים מאברהם ולא מתרח ולא מתושלח, סליחה, ולא משם ועבר, כי הם לא הגיעו למקום הזה. היחידי שעולה למעלה, שאפשר לומר העולם מתהפך, במקום שהמלאכים יורדים אלינו ואנחנו כאילו תלויים בהם, פתאום העסק מתהפך. הנביא עולה למעלה, הוא משה עלה אל האלוהים, אל עולם העליון. אז מה לילוד אישה בינינו? מה לילוד אישה ביניכם? ברגע שהופך להיות מצווה, מאותו רגע העולם מתהפך. כל העולם תלוי עכשיו בעשיית המצוות של עם ישראל. אתם תלויים בו, אתם הופכים להיות משרתים שלו, הכל מתהפך. ומשה כתיב, ומשה עלה אל האלוהים. אבל מי שנראה לו בסנה לימה, והיה מלאך השם אליו, ולא כתיב היה על משה. מכל זה למדנו כי במעמד הר סיני ניתן כוח ורשות לנביאים לעלות איש כפי יכולתו. אומר הרמח"ל בדעת תבונות, שהכוח הזה היה מכוח, גם הרמב"ן אמר את זה, אבל מרחיב את זה יותר,
שזה ניתן להם על ידי הציווי, זכו למצוות. כוח העבודה עצמה אינו ניתן להם אלא מידו יתברך, וזה מה שניתן להם בשעת מתן תורה, ומה שמקיים ומחדש מכל אחד, כל אחד ואחד תמיד. ותראי שזהו העניין הפרש בין המצווה ועושה למי שאינו מצווה ועושה. כי האדם המצווה יש כוח בידו, מסור ממנו יתברך, שיתקן במעשיו התיקונים המצלחים בבריאה. מה שאינו כן ושאינו מצווה. וראיה לדבר הכהונה, שכהן העובד מתקן כל העולם, וזר שעבד חילל, חייב מיתה. ולא עוד אלא שכהן שעבד, עצמו שעבד, ולא בגדים, הרי הוא כזר. הכל תלוי בכוח עליון, ברור מן הדמלכה. ותראי, כי זה מה שעשה אדון ברוך הוא לישראל בהר סיני, שהנה לא נתן להם שם תורה כולה בממד ההוא, לא קיבלו את כל המצוות שם. אבל הייתה הכנה כוללת לכל עבודת המצוות. כי אז השלים להם תחילה כל היתורים המעלות הרואים לאדם להיות עובד את יוצרו, וכולי. בבואם אל הר סיני נתן להם האדון כל היקר מגיע להם שישתלם במציאותם, שיהיות כוח להיות משרתים לשרתים אותו. זה המושג לעשות תיקון, לעשות פרי הטוב המצטרך לתיקון הבריאה. זה שמירת המצוות. אם כן, יוצא שבעמד הר סיני, מה עניינו? אומר רבי יהודה הלוי, יש פה מהפך. מעמד הר סיני הוא להעלות את כל עם ישראל למדרגה שמשה רבנו כבר התחיל לחוות אותה עוד לפני כן, המצווה ועושה. להיות במקום שהאלוה מדבר עם בשר ודם. לא משיג איזושהי השגה, אלא מצווה אותו, מצווה אותו גם כלפי אחרים. עולם המצוות מתחדש כאן, עולם הנבואה שמתחילה אצל משה רבנו וממשיכה אצל כל שאר הנביאים, אחריו התחדשה פה. מי ייתן כל עם השם נביאים? מה זה מי ייתן? היה מעמד הר סיני ויכול להיות הלאה. כי לבעבור נסות אתכם בא אלוקים, כולם יכולים להיות שם. רבי יהודה הלוי במאמר רביעי ג' מסביר גם כן את ההבחנה הזאת שמסביר הרמב"ן בין זה שיש איזשהו גילוי פיזי שמראה לך שיש פה איזשהו גילוי אלוהי, כמו למשל הענן והאש וכו' וכו', שזאת מדרגה נמוכה, זה היה גם עוד לפני מעמד הר סיני, עוד לפני משה רבנו, לבין ראיית הכבודה, כמו שהוא אומר, ראיית הכבוד. ראיית הכבוד זה כבר עלייה למעלה, לעולם העליון, וזו השגה שהייתה מחודשת, גבוהה יותר, בעקבות מעמד הר סיני, ומעלתו של משה רבנו. אם אנחנו מסכמים, אנחנו רואים פה דבר מאוד מעניין. ראינו שלוש שיטות, שאתה שאלנו מה מטרת המעמד. בעצם יצא לנו שמטרת המעמד זה גם העיקר השישי, גם העיקר השביעי, גם העיקר השמיני וגם העיקר התשיעי. אבל יש פער עצום בין העיקר השישי, רבי יהודה הלוי, לבין שלושת העיקרים הבאים. זה ממש נראה כמו שני הפכים. כי לדעת רבי יהודה הלוי, אני אתחיל הפוך, לדעת הרמב״ם, הרמב״ן ורבי יוסף אלבו, מטרת מעמד הר סיני, כפי שאמרנו, הייתה לייחד את משה רבנו. בעבור ישמע עם בדברי עמך. זאת הייתה המטרה. לדעת רבי יהודה הלוי, מטרת מעמד הר סיני הייתה להעלות את כל האומה. יותר מזה, להראות לכל אחד ואחד באומה שהוא קשור ישירות לבורא עולם, ומצווה ישירות מאת בורא עולם. זה הפוך לחלוטין. והפסוק של רבי יהודה הלוי זה, היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם, כל אחד מאיתנו, וחי, כי לבעבור נעשות אתכם באלוהים. גם מבחינת המבנה של מעמד הר סיני. אז אצל הרמב״ם, הקדוש, איך הוא מתאר את זה? הקדוש הוא מדבר עם משה, ואנחנו שומעים. אבל בעצם המעמד מהו? השם מדבר עם משה, אנחנו נמצאים בצד, כמי שמסתכלים, כעדים בדבר, כן? יש, כביכול, איש שמקדש אישה, אנחנו עדים בדבר, עדים, ומעמדים מהצד, אבל היינו בחוויה, אנחנו יכולים להעיד על זה. אצל רבי יהודה הלוי זה הפוך לגמרי. אצל רבי יהודה הלוי, האלוה מדבר עם האומה, יש מפגש שבין האלוה לאומה. משה רבינו, הוא איזשהו פרט שם, הוא לא, הוא אחד מהפרטים. עכשיו האמת ששני הדברים הללו שניהם כתובים בתורה. מצד אחד כתוב בתורה, פנים בפנים דיבר השם עמכם בהר מתוך האש. מצד שני כתוב, אנוכי עומד בין השם וביניכם להגיד לכם את דבר השם. אז מה נכון? שניהם נכונים. בעצם לא רק ששניהם נכונים, אלא זה שני מבטים שצריך את שניהם, ורק בשילוב שלהם מגיעים לשלמות. מי שחי רק בעיקר השישי של רבי יהודה הלוי, שכל אחד מהם ישראל יכול להיות נביא, כולנו נביאים, והוא לא ממשיך הלאה, הוא מפרק, אין אצלו את מעלת נבואת משה, את תורה מן השמיים, נצחיות התורה, אז מכאן אנחנו מגיעים שכל אחד עושה מה שבא לו, כל אחד הוא נביא, אני היום נביא, אני יכול למחוק את נבואתו של משה רבנו, אני נותן תורה חדשה, כל אחד עם הזה שלו. זה חמור מאוד. מצד שני, ולכן הקדוש ברוך הוא תוקף את מרים ואהרון, שניסו לעשות השוואה בינם לבין משה רבנו. מה, לא הייתם במעמד הר סיני? אם יהיה נביאיכם, פרשת בעלותך. מצד שני, אם יש לך רק את הצד שמשה רבנו, הוא, לא רק הוא אדון הנביאים,
כל הקשר זה משה והקדוש ברוך הוא. אין קשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה חטא העגל. ברגע שמשה רבנו הולך, זהו, נגמר הקשר. אין קשר ביני, בין יהודי פרטי, לבין בורא עולם. יש, משה רבנו, יש איזה צינור אמצעי כזה. חס ושלום. העיקר השישי בא להגיד שלכל אחד מעם ישראל ולאומה בכללותה, יש קשר ישיר עם בורא עולם. משה רבנו הוא לא מקור, הוא לא קשר. הקשר הוא בין האומה לבין אלוהיה. אבל התורה שניתנת, התורה שניתנת היא תורת משה, והיא יחידית, והיא חד פעמית, והיא חריגה, וזאת מעלת נבואת משה רבנו. יש פה איזון, יש פה השלמה בין שני צדדים. יהושע, יש שם התקפה של משה רבנו על זה שיהושע, בסיפור של עידד ומידד, רצה להגיד שרק משה רבנו הוא הנביא היחידי. מה פתאום? מי ייתן כל אנשים נביאים? מרים רצה להגיד אותו דבר, אנחנו משה רבנו אותו דבר. חס ושלום, יהיה נביאיכם. החיבור הזה הוא החיבור של מעמד הר סיני. מצד אחד, הנה אנוכי בא אליך באהבה ענן, בעבור ישמע בדברי עמך, ומצד שני כדי בעבור נסות אתכם בא אלוהים. אז מה נכון? שני הדברים ביחד שהולכים בשיתוף פעולה, כאשר רבי יהודה הלוי מדגיש מאוד את הנקודה של עוצמת האומה, המפגש של האומה, ובמובן זה רבי יהודה הלוי כמעט בכל הספר, משה רבנו הוא בלוע באומה, המדרגה שלו היא נובעת מן האומה. ולעומת זאת, הרמב״ם ושאר הראשונים, הדגישו בעיקר את העיקרים שמעלים את מעלתו של משה רבנו. אז ראינו ארבע בחינות למעלת או ליסודות היוצאים ממעמד הר סיני. יש מעלה נוספת שאני מקווה שבעזרת השם בשיעור הבא נשלים, נקודה חמישית שגם כן נמצאת ברבי יהודה הלוי, והוא מדגיש אותה והיא חשובה ביותר. עד כאן, שיום טוב מוצלח לכולם.